שלום לכם. משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ כנסת, עם הסיפורים המעניינים מהעולם, גם כאלה שזוכים לפחות תשומת לב תקשורתית ביום-יום, אבל אצלנו יש להם מקום של כבוד. אורח משחק חוץ הפעם, דן רותם, מומחה ליחסי ישראל ארצות הברית ולתהליך המדיני במזרח התיכון. אהלן, ניצן. שלום, דן. שלום. טוב שאתה כאן. שמח להיות. אז הנה חלק ממה שיש לנו היום, הכותרות. בריטניה על סף הברקזיט. האם תרזה מיי תצליח להשיג הסכם וגם לשמור על ממשלתה? איראן, תחת נטל הסנקציות הכלכליות. האם הלחץ האמריקאי משיג את מטרתו? פיוס בקרן אפריקה. האום הסיר את הסנקציות על אריתריה עקב תהליך השלום עם אתיופיה. מלניה טראמפ עושה שריר. גברת הראשונה הביאה להדחתה של בחירה בבית הלבן. סטיב בנון מתרחב לאירופה. יעבוד עם ויקטור אורבן כדי לחזק את הימין הקיצוני בפרלמנט האירופי. שני המנהיגים האחרונים של שלטון הקמר רוז' בקמבודיה הורשעו ברצח עם. וטירוף הקניות העולמי של יום הרווקים הסין. הסיפור הגדול של השבוע, אולי של כל השנה הזו, הוא הפרישה הנמהרת של בריטניה מהאיחוד האירופי, מה שמכונה ברקזיט. למה נמהרת? כי האיחוד האירופי הוא אחד הפרויקטים הבינלאומיים המרשימים ביותר בהיסטוריה. והיציאה של מדינה חשובה כמו בריטניה לא רק פוגעת בו, אלא גם ובעיקר בבריטניה עצמה. I mean, we just look weak, whatever happens, I think, now. So it's just embarrassing, really, isn't it? I have no faith in the government. I have no faith in the government at the moment. So, you know, yeah. They started something they can't stop. They don't know what they're doing. That she has not found a deal that is going to be good for the country. She's not negotiated anything that anybody voted for. There's an awful lot at risk of this in this country at the moment. I think we're heading for a bit of a crisis. I think we need to stop and think and have a vote for the people on where we go now. הם צודקים, וזו סיבת העומק לקשיים הגדולים של תרזה מיי, ראש הממשלה, שמנסה בכל כוחה לקדם עסקת יציאה סבירה עם האיחוד האירופי. ההסכם שהשיגה משמר בסך הכל ברובו את המצב הקיים מול האיחוד מבחינת סחר ומיסים, אבל עתידה הפוליטי נמצא בסכנה. שורה של שרים בכירים התפטרו במחאה על ההסכם הזה, ביניהם אפילו השר האחראי על הברקזיט והלירה סטרלינג ממשיכה לצלול. הבעיה היא שמדובר במהלך כל כך קשה ושנוי במחלוקת, שכל הסכם ברקזיט כלשהו אף פעם לא יוכל לרצות את כולם. השאלה בכלל, אם מיי תצליח לרצות אפילו את תומכי הברקזיט וגם למנוע את קריסת ממשלתה. I don't want to risk ending up in a situation where Brexit is somehow delayed or people try to stop it from happening. We are going to deliver for people. We're going to leave the EU and that's going to happen next March. We would say we'll vote against this deal because it doesn't meet our test. We do not believe it serves the interests of this country. Therefore, the government would have to go back to the EU and renegotiate rapidly. והנה דוגמה לאחת הסוגיות הקשות ביותר שיוצר הברקזיט, הגבול בצפון אירלנד. אחרי שנים ארוכות של טרור ונהרות של דם, זה כיום גבול פתוח. בריטניה ואירלנד, שתיהם חברות באיחוד האירופי, וזה מה שעומד בבסיס הסכם הפיוס שם. אבל מה יקרה כשבריטניה תפרוש? האם שוב יהיו גדרות ומחסומים שיקראו את אירלנד? 29 במרס, בסך הכל עוד 4 חודשים וקצת, זה המועד לפרישה. ובינתיים, לא רק צפון אירלנד נקרעת, אלא גם בריטניה עצמה. הציבור חצוי, מפלגת השלטון חצויה, אפילו הקבינט חצוי. הכל תחת סימן שאלה ענק. רק דבר אחד ברור כאן מעל לכל ספק. אם רק הייתה יכולה, בריטניה הייתה מחזירה את הגלגל לאחור, מבטלת את משאל העם ומונעת את כל הכאוס שמתרחש עכשיו ושעלול עוד להיות חמור בהרבה. איראן על השולחן שלנו עכשיו. לפני כמה ימים הוצאו שם להורג שני פושעים כלכליים שהורשעו בהפצת שחיתות על פני האדמה, שזאת עבירה שעונשה מוות לפי ההלכה האסלאמית הנהוגה במדינה. שוב שלום דן רותם. אז אין מה להגיד, הסנקציות האמריקאיות עובדות ועובדות חזק, רק השאלה היא באמת האם זה יביא
את איראן למקום שארצות הברית רוצה שהיא תהיה בו. זאת אומרת, או הסכמה להסכם גרעיני חדש, או אולי נפילת המשטר. כן, מאוד מעניין גם, טראמפ כמובן בונה על זה שהסנקציות ישנו את המדיניות של איראן, בעיקר בסוגיית הטילים ובסוגיה האזורית שלה. אבל מה שמעניין אגב זה גם לראות את הספקטרום של היעדים השונים שיש בתוך הממשל עצמו. יש כאלה שבונים על זה שדלדול המשאבים באמת ישפיע על המדיניות האזורית של איראן, ויש בצד השני של הספקטרום גם אלו שרוצים חילופי שלטון שם. אז תראה, מה שבטוח בנקודה הזאת זה שהבית הלבן לא עוצר. הרי טראמפ הוציא איזה מין כרזה כזאת בסגנון משחקי הכס, sanctions are coming, נכון? Yeah. והבטיח שעוד ועוד יבואו. אז הנה תראה, ג'ון בולטון, שמבטיח עוד הרבה יותר, והתגובה של נשיא איראן רוחני, הנה. We're not simply going to be content with the level of sanctions that existed under Obama in 2015. More are coming, and even more important, perhaps, we are actually going to have very strict, very tight enforcement of the sanctions that do exist. باید تفهیم کنیم به آمریکایی‌ها با زبان روشن که با زبان زور، با زبان فشار، با زبان تحریم، با زبان تهدید با ملت بزرگ ایران حرف نزنن. כן, אז אפרופו הדברים האלה של רוחני, מעניין לציין, יצא לאחרונה ניתוח מאוד מעניין של קבוצת המשבר הבינלאומי. זה אחד ממכוני המחקר היותר... International Crisis Group. נכון. והוא מראה שיש קורלציה היסטורית מאוד נמוכה בין הסנקציות הכלכליות שהופעלו על איראן למדיניות האזורית שלה. המניע האמיתי למדיניות האזורית של איראן הוא הבנתה את הביטחון הלאומי, את אינטרסים הביטחון הלאומי שלה. ובהפוך על הפוך מאוד יכול להיות של מול הסנקציות האלו דווקא תבוא תגובה הפוכה. אם איראן באמת תרגיש עם הגב לקיר, יכול מאוד להיות שהיא תחליט להגביר את הלחץ במדיניות האזורית שלה במקום להתקפל כמו שפקידים במשל רוצים. איפה למשל? במפרץ? בסוריה אולי? במפרץ, בסוריה, בוודאי בתימן יש... נראה עכשיו את הדינמיקה שם, ואולי גם בחזיתות אחרות. השאלה באמת שאני שואל את עצמי, ורבים שואלים, זה מה בעצם טראמפ רוצה, או מה ארצות הברית רוצה? הסכם גרעין חדש וטוב יותר, להבנתה, או נפילת המשטר, התקוממות עממית כתוצאה מהסנקציות האלה? ואני חושב שגם בוושינגטון לא ממש החליטו בין שתי האופציות האלה, ואולי יש עוד אופציות. כן, לא, לחלוטין לא החליטו, דיברנו על הספקטרום הזה. אגב, יש גם הבדל מאוד גדול בין טראמפ עצמו לבין הפקידות שמתחתיו. זה לא איזשהו סדר היררכי, כמות הידע וההבנה שלו היא מאוד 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 מוגבלת, שלהם קצת יותר גבוהה. מצד שני, הם גם מאוד אידיאולוגיים, במיוחד ג'ון בולטון, שהטיף לרג'ים צ'יינג' באיראן הרבה שנים. כן, הרבה שנים. הוא עקבי בעניין הזה. לגמרי. טוב, אנחנו ממשיכים. התפתחות מעוררת תקווה במקום שהדבר האחרון שיצא ממנו בעשרות השנים האחרונות היה תקווה, וזו אריתריאה. מדינה רודנית, מוקת מלחמות ועוני, שבעיקר מייצרת זרמים של פליטים, ואת מה שקורה שם עכשיו אי אפשר היה בכלל לדמיין עד לפני מספר חודשים, פיוס עם אתיופיה השכנה האויבת לשעבר. והחדשות דן רותם של הימים האחרונים, שהאום, וזה צעד דרמטי, מסיר את הסנקציות ואת אמברגו הנשק מעל אריתריאה, שזה גם דבר שאנחנו צריכים להבין, יש לו גם השלכות על ההקשר שלנו, גם בסיפור של הפליטים מאריתריאה, כמעט 40 אלף שנמצאים בישראל. כן. חשוב לציין את הרקע, אני חושב, להתפתחויות האלו. בין היתר, אריתריאה מבוססת היום הרבה יותר ממה שהייתה בעבר, בגלל שתי סיבות מאוד מעניינות. הראשונה זה שאיחוד האמירויות, הקים שם בסיס צבאי מאוד גדול בשביל לעזור לו במבצע בתימן. והדבר השני זה שהאיחוד האירופי רוצה למתן את גלי המהגרים, אז הוא כבר פוזל ככה בעצם למקור של גלי הפליטים ולאפריקה וגם באריתריאה. אני חושב שהמפתח לסיפור באריתריאה זה בעצם מה שקורה באתיופיה. באתיופיה, וזה סוגיה של מנהיגות, אגב, זה קלאסי. באתיופיה יש ראש ממשלה חדש, אבי אחמד קוראים לו, צעיר, נמרץ, מודרני, משכיל, שמתנתק מדוגמות ישנות. ואחת הדוגמות האלה זה הסכסוך המקובע הזה עם אריתריאה. אריתריאה היא מדינה רודנית, אפוארקי שם מאז ההתחלה, הוא לא הולך לשום מקום. אבל באתיופיה יש שינוי, ובעקבות הפתיחה הזאת באתיופיה,
יש שינוי עצום גם באריתריה, ואולי עידן חדש. כן. נזכיר, ההסכם שהאום טיווח משנת 2000, אז בהתחלה כמובן לא יושם, אבל באמת הנהגה באתיופיה החדשה, כמו שציינת, מאוד, אחד הדברים החדשים שהגיע, שהציע, זה פשוט ליישם ללא תנאים מוקדמים את ההסכם ההוא מ-2000, וזה אפשר באמת את הפתיחה הזו. מה שעוד יותר מעניין, לפחות מהזווית שלי, זה באמת כל הדיפלומטיה שאפשרה, הייתה בשלות פנימית, אבל גם באה הדיפלומטיה חיצונית. ארצות הברית עם דונלד יממוטו, שהוא אסיסטנט סקרטרי אוף סטייט לאפריקה, אפשרה איזשהו מהלך תיווך מאחורי הקלעים, וגם בזירה האזורית, איחוד האמירויות, ומיודענו MBS מערב הסעודית, גם הם נתנו ערבויות לצדדים בשביל לדחוף אותם קדימה. עכשיו, אתה יודע, עד עכשיו, וזו הערה האחרונה בסיפור הזה, עד עכשיו רוב המדינות, כולל ישראל, נמנעו מהחזרת פליטים לשם, בגלל המצב הקשה שם. עכשיו, אם הולכת להיות פתיחות, והסיפור הדרקוני של השירות הצבאי באריתריה הולך לשנות, זה עוד צריך לבדוק אם זה באמת קורה, אני חושב שיהיה גם שינוי, לא רק בישראל, אלא בכלל מבחינת המדיניות של אי-החזרה לאריתריה, אם המצב משתנה, אני חושב שגם בזה יחול שינוי. אמנם מוקדם לדעת עדיין, אבל אולי זה הולך לשם. כן, אנחנו מקווים שכן. נמשיך. אנחנו נשארים באותו אזור אסטרטגי של קרן אפריקה, בנושא בעל חשיבות עצומה לכמה מדינות ובראשה מצרים, וגם אנחנו נוגעים בסיפור הזה, וזה המים והנילוס. אתיופיה בונה סכר ענק בנילוס הכחול, הוא נקרא סכר התחייה האתיופי הגדול, עלותו נעמדת $5 מיליארד, עם השלמתו הוא יהיה הסכר הגדול ביותר באפריקה, ייצר המון חשמל, אבל עלול מאוד לצמצם את זרימת המים למצרים, לגרום לאובדן סיטוני של שטחים חקלאיים, הפסדים בכלכלה ובהבטלה. ועד עכשיו, צריך להגיד, דן רותם, הסיפור של הנילוס היה מבחינת מצרים קזוס בלי. זאת אומרת, עילה למלחמה. תיגעו במים, אנחנו יוצאים למלחמה, כי זה מקור החיים של מצרים. ופה, הסכר הזה של אתיופיה, מדובר בנילוס הכחול, שזה היובל העיקרי שנשפך לנילוס, מספק 85% מהמים שמגיעים למצרים. כן, לא רק זה שהוא מספק את רוב הזה של מצרים, כמו שאמרת, אמור להיות 6,000 מגוואט, אני חושב, זה הקיבולת המתוכננת של חשמל שאמורה לצאת משם, וזה כמובן מאתגר את כל ה... זה בעצם היו, אני חושב, 2 או 3 הסכמי מים משנות ה-40 וה-50, שבעצם ניהלו... עוד אפילו קודם, זאת אומרת, מהתקופה הבריטית ש... נכון, נכון. שנתנו למצרים, זה בעצם היו השלטונות הבריטים, זכות וטו מוחלטת על כל מה שנוגע למקורות הנילוס, לא רק למינילוס, בכל השרשרת שלו שעובר באפריקה. תראה, יש עולם שלם של חוק בינלאומי שקושר מקורות מים והמשך השימוש שלהם, מה שנקרא downstream. יש פה שני משתנים, אני חושב, שלא קשורים למצרים ואתיופיה עצמה, שמאוד מעניינים. אחד זה סודן, המדינה הגדולה שבאמצע, שבעצם יושבת בין שתי המדינות האלו, שבהתחלה צידדה במצרים, אבל ככל שהיא מבינה יותר את הבנפיץ שלה, חשמל, קצת ויסות של שיטפונות, וגם את היכולת שלה לשפר את החקלאות שלה, היא מתחילה להעביר ככה את המשקל שלה לכיוון של אתיופיה. הדבר השני, אני חושב, זה כמובן שינוי אקלים. בסדר? נכון. וכל הדברים שבאים עם זה. ההתחממות הגלובלית, מצרים יש מחסור כבר נוראי במים. אגב, אם זה יימשך, התחזית היא שעד 2030 מצרים פשוט תתייבש. לא יהיה מים. כן, במצרים יש המון אנשים, אוכלוסייה כמעט 120 מיליון, אני חושב, מתוכנה, צפוי עד... 120 מיליון איש, כן. כן, עד 20-30. תראה, זה מקום, אני חושב, נקודה שדורשת שיתוף פעולה, הכוונה. יש, אני חושב, 11 מדינות שהן באגן הנילוס בסך הכל, ובמיוחד 3 המדינות האלו יצטרכו דרך לשתף פעולה. אבל תראה איזה דבר מעניין, שבעבר אתיופיה קשה היה לעלות על הדעת שהייתה עושה פרויקט כזה עצום על הנילוס, בלי תאום או בלי הסכמה ממצרים, והפעם הם עושים את זה על דעת עצמה, מצרים מתנגדת, אבל הם כנראה פוחדים ממנה פחות, שזו נקודה מעניינת למחשבה. אנחנו ממשיכים. הגברת הראשונה של ארצות הברית, מלניה טראמפ, מסרבת להיות קישוט וחושפת שיניים. בעקבות מתיחות בינה לבין בחירה בבית הלבן במהלך ביקורה באפריקה, מלניה דרשה וקיבלה את הדחתה של אותה בחירה, סגנית היועץ לביטחון לאומי, מיירה ריקרדל,
והרקע הוא עימותים, נשמע קצת מוכר, עימותים בין ריקרדה לצוות של הגברת הראשונה במהלך הנסיעה לאפריקה. לפי הדיווחים, הם הסכסכו על מקומות במטוס ולא מספיק תשומת לב ולא נתנו לה את הכבוד המגיע לה וכל הדברים האלה. ואתה יודע, וזה לא רק סיפור של מלניה, שהוא מעניין בפני עצמו, אלא בכלל אופן ההתנהלות של אני אקרא לזה החצר. החצר של דונלד טראמפ, זה לא בדיוק ממשל, זה לא זה חצר, זה כמו, אני לא יודע מה, חצר מלוכה כזאת. כן. תקשיב, זה בית לבן בכאוס. אתה קורא את הספר, אפילו לא ספרי הרכילות של הפליטים מהבית הלבן. בוב וודוורד, כשהוא מגיע לרעיון, הוא מגיע מוכן, מתועד, עם מסמכים שלא ידעת מאיפה זה. החבר'ה של אובמה, הוא הוציא שני ספרים על אובמה, מתארים איך זה לעשות רעיון עם בוב וודוורד. קיצר, הבן אדם בא לשחק רציני. ואתה קורא את הספר, יועצים הכי בכירים שמתייחסים לנשיא כמו ילד, בור, עם בעיות קשב וריכוז, לא סומכים עליו בכלום, גונבים לו ניירות מהשולחן בשביל שלא יחתום עליהם. וזו עוד מניפסטציה, בולדת ככל שהיא, הפעם האחרונה שגברת ראשונה התערבה והצליחה להביא לפיתורים של מישהו, הייתה אשתו של רייגן, שהעיפה שם את ראש הסגל. זה כל כך חריג שזה מדהים. העניין הוא שגם הממשל, וזה עוד דבר שהוא באמת, אני חושב, חריג בצורה בלתי רגילה, שנתיים עברו, הממשל הזה יושב, והוא עוד לא התייצב. התחנת רכבת שם לא מפסיקה. טראמפ מעיף על ימין ועל שמאל. אנשים לא מחזיקים בתפקידים בכירים יותר מכמה חודשים, לפעמים שבועות. וזה לא נרגע. זה לא נרגע. אגב, זה חלק מה-MO, מצורת הפעולה של טראמפ, אגב, גם מימיו כאיש עסקים נדלן די בינוני, נאמר ככה. אבל גם בראייה מערכתית, זה שנתיים ראשונות עלובות. תקשיב, הייתה להם שליטה בשני הבתים של הקונגרס, ולהרבה זמן גם רוב בבתי המשפט, והם הצליחו להעביר בעיקר מינויי שופטים בסנאט, ורפורמת מס מאוד לא פופולרית. טוב, מינויי שופטים זה לא מעט, אתה יודע, זה גם לעשרות שנים קדימה, זה הישג גדול. אבל זה ההישג היחיד. אתה משווה את זה השנתיים הראשונות של אובמה, לצורך העניין, שייצב את הכלכלה, לא בצורה מושלמת, והעביר את אובמה קר ועוד כל מיני הישגים, אין מה להשוות, זה פשוט זה. ועכשיו, אם ככל שגם יוצאים המספרים של הבחירות אמצע המספרים המלאים, והדמוקרטים על סף להפוך 40 מושבים. 40 מושבים! זה כבר גל כחול מאוד גדול, ויהיו לו עוד שנתיים מאוד מעניינות. הנה עוד מישהו שיצא מהחצר המצומצמת של טראמפ, גם עם כל מיני חריקות, אבל ממשיך לפרוס כנפיים. וזה סטיב בנון, יועצו של טראמפ לשעבר, שסייע לו להיבחר לנשיאות, והוא יעבוד, או כבר עובד בעצם, לצידו של ראש ממשלת הונגריה, ויקטור אורבן, כדי לחזק את עליית הימין הקיצוני, גם בפרלמנט האירופי. ופה זה דבר מרתק, שגם נוגע לנו במידה מסוימת, ואולי אפילו רבה, של איזושהי רשת כזאת, של ימין קיצוני, או ימין חדש, אפשר לקרוא לו, ש... מחברת את ארצות הברית ואת אירופה, וגם אולי במידה מסוימת את ישראל. תראה, סטיב בנון, שנפלט, כמו שאמרת, מוושינגטון, מנסה בעצם משקם סוג של גם קריירה אישית באירופה, ואירופה מבחינתו זירה פוריה לזה. אגב, זה מזכיר קצת את פול מונפורט, שהוא היה לתקופה מסוימת יושב ראש הקמפיין של טראמפ לנשיאות, עכשיו נמצא בצרות צרורות משפטיות, שגם הוא הלך לאירופה ועשה שם את הונו בייעוץ פוליטי כזה או אחר. זה אגב, בין היתר הוא מועמד לדין בארצות הברית, כן. על הכסף שקיבל מהרוסים בסיפור של אוקראינה, כשהיה שם בקמפיין. טוב, כן. אבל בנון זה ברמה אחרת. בנון זה גם ברמה אידיאולוגית. בנון הוא הגורו של הימין החדש בארצות הברית. הוא המייסד, העורך של ברייטברד, אתה יודע, זה בן אדם שגם למה שהוא אומר יש חשיבות גדולה. כן. ומאוד מעניין איך הוא לא הצליח לשרוד בוושינגטון. באמת, תקשיב, הוא היה יועץ מיוחד של הנשיא, עם זכות כניסה ברמה רק של ראש סגל לצורך הבית הלבן, ולא הצליח. מה שמעניין זה א', השימוש במתודולוגיה הרוסית של דיסאינפורמציה,
והעצמת פערים חברתיים וזהותיים בתוך מדינות, בשביל ככה לפרק את המבנים הדמוקרטיים שהשתרשו הרבה שנים. אבל בוא אני אשאל אותך, ניצן, אתה חושב שאנחנו רואים התחלה של איזשהו גל גדול, או שבסך כל המהלך הזה בעצם מגיע לתקרה שלו והולך להתייצב? לא, לא, אנחנו בעיצומו של הגל, וזה עוד יכול ללכת קדימה. תראה, כשאנחנו מדברים על אירופה, הבחירות לפרלמנט האירופי, שזה העילה המיידית של האייטם הזה, זה במאי שנה הבאה. ומה שבנון רוצה לעשות יחד עם אורבן ויחד עם הפולנים ועוד ועוד גורמים כאלה באירופה, ואני אצטט אותו, הגיע הזמן שמישהו מארצות הברית ומאירופה יעזור להפיץ רעיונות שמרניים במקום ליברליים. זה המוטו, ונראה לפי התוצאות, וכל מה שאמרת עם הפייק וכל הסיפורים האלה, עוד עתידו לפניו. לצערי אני אומר, אבל אני חושב שזה הכיוון. כמעט 40 שנה אחרי שנפל משטר החמר רוז' הרצחני בקמבודיה, הורשעו שניים מבחירי המשטר ברצח עם על ידי בית דין מיוחד, סוג של טריבונל בחסות האום. השניים הם נון צ'י, בן 92, סגנו של המנהיג דאז פול פוט, שכונה האח מספר 2, וקיוס אמפן, בן 87, ששימש ראש המדינה. הם הורשעו בשורת פשעים נגד האנושות, אגב, פשעים נגד האנושות, שזו אולי ההגדרה המחמירה ביותר. וזה בכלל צריך גם להסביר, זה בית משפט מעורב, זה בחסות האום, אבל בשיתוף ממשלת קמבודיה. ואתה יודע, דן, זה קרה באמת, כמו שאמרתי, 40 שנה אחרי שהקמר רוז' נפל. אז אנשים שואלים את עצמם, הישישים האלה, מה כבר הערך של המשפט הזה בעמדתם לדין? ואני חושב שיש ערך גדול, לאו דווקא מבחינת מיצוי הדין עם בן אדם שהוא בן 92 כבר, אלא מבחינת הקביעה ההיסטורית לגבי מה שהתרחש, כי אתה יודע, תמיד יש כוחות שמנסים להשכיח ולטייח. כן. נזכיר גם, הטריבונל הזה עבד עשור. בעלות, אם אני לא טועה, קראתי איפשהו של 300 מיליון דולר. אגב, שעכשיו קוראים לסיים אותו, אם אני לא טועה. טוב, כי כולם כבר מתו, אתה יודע, אז אין כבר את מי לשפוט, זה פשוט. נכון. אבל אתה יודע, זה גם בתור תקדים למקומות אחרים, ומאוד יהיה מעניין להסתכל, מן אמר, אם אנחנו מסתכלים על האזור הזה יחסית, יש גם עוד מקומות בעולם, אם אנחנו צופה פני עתיד. אבל גם אני חושב שיש משהו, אם אנחנו בעולם שבו זהויות ופערים חברתיים ככה, פערים זהותיים בתוך מדינות נורא בולטות, זה הפליפ סייד, ואולי ניסיון כן של מדינות וחברות להגיע לאיזושהי השלמה עצמית גם עם פשעי עבר, למרות שפה כמובן זה לא שלטון שלוקח אחריות על מעשיו הוא, אלא על תקופה אחרת, אבל בכל זאת, איזשהו מקום, גם בעידן המודרני, לא הכל זה כלכלה, ויש אלמנט מאוד חשוב לזהות ופוליטיקה והיכולת לסיים פרקים. אז בוא נשמע תגובה של משני צדדים, מצד הממשלה ומצד שניים מהקורבנות על פסקי הדין. יום סונקם תא, כה ג'מנום ג'מרח כדאי, ננקה צ'ן סקרום נאי סנמנום רויון סון סון פי דמנה קלתי פי ניה פי ניה בת שיעד רומלי כה צ'י צ'אפ נן תוקה ותניה רובה אוה לוק לוק סרי בן קלח צ'ק צ'י פומקה בן, נן כתתול ג'וק בן תם טרגע תקעת פלם תטו אוה מוז'וות תווה דו צ'י נן קרום קרוסה נן כנום כה אוה לין מן סלאפ בסוף, אתה יודע, זה באמת זה הקביעה הזאת, וכן, צריך לפעמים בית משפט ככה שיגיד שיש גבולות שאסור לחצות, שיש קווים אדומים, שאסור בשום מקרה, גם כשאתה מקבל פקודות והוראות מהמנהיג העליון לעשות, ובסוף זה החשיבות של הדברים האלה. הרבה מאוד השתנה מאז פרצה מחלת האיידס בסוף שנות ה-80. כיום יש לאיידס טיפול טוב, ניתן גם למנוע את ההידבקות די ביעילות, כך זה בישראל לפחות, למרות שגם כאן יש עוד הרבה בעיות בנושא הזה, אלא שזה באמת שונה לחלוטין באזורים עניים יותר של העולם, ובעניין הזה אני רוצה לדבר עם אורח מיוחד שמבקר עכשיו בישראל, פרדיפ קקטיל שמו, מראשי ארגון האום למאבק באיידס, UNAIDS, הוא משתתף בכנס האיגוד הפרלמנטרי הבינלאומי שמתקיים לראשונה בכנסת שלנו, ונמצא בארץ כדי לחבר בין הטכנולוגיה והידע הרפואי הישראלי לבין פרויקטים של ארגון האיידס באזורים נחשלים, בעיקר במערב אפריקה. Hello, sir, and welcome to Israel.
Thank you very much. This is my first visit to Israel, and it's been already, this is my second day, so it's been very inspiring being here. Sir, what is the scope of HIV and AIDS today in the world? I look at HIV/AIDS as a kind of a dipstick on where we are as humanity, because today we have all the technology that we need. We have the drugs that can help keep people alive longer and live a more or less normal life. But we are still behind when it comes to preventing HIV. Last year we had currently today we have almost 37 million people living with HIV globally. We had last year nearly a million people dying of AIDS. We had 1.8 million people newly infected with HIV. So it's a problem which is still there. It's a huge problem. It's affecting a large number of people, particularly young people. And I believe that while we have the resources, we have the technology to end AIDS, we are still some distance from that. Actually, sir, we are talking today about two completely different worlds. In one world, which Israel is part of, there is a good answer to HIV and AIDS, while there is another world where this is a disaster. Absolutely, you're so right. Today, if you look at all the problems, HIV, or you look at health, or look at poverty, we live in two different worlds. One is the world where you have all the solutions, people are healthy, people are able to protect themselves, people have access to treatment. But then the other world is one where people are deprived of even the basic essential health care. Now, let me also put it in the right perspective. It's not unlike the past where we saw the poor countries and the rich countries, the developed world and the developing world. I think that has changed quite a bit, because even within countries which are rich, which are developed, you have people living with the same issues. For example, I'll take United States. If you're a person of African-American origin and you're gay, then the chances of you being infected in your lifetime is 1:2, which is 50% chances that you'll turn HIV positive. So the world is a huge contrast, but those worlds are micro worlds which fit into each other, and that's a huge challenge. Allow me a personal question. You started your career in India as a journalist and filmmaker. Why did you give it up and became an activist fighting AIDS? I was making films, and then one day I was making a film on HIV, because this was in the early 90s when we were still, we had very few cases of HIV, and we all believed that India would be immune from HIV. And then I was making a film on HIV, and I put one of my friends up in front of the cameras, and I said, now we're going to test you, because I needed a shot where we were testing somebody for HIV. We tested, and a month later, we received a confirmation of diagnosis saying that he was positive for HIV. And then we discovered his wife was positive, his wife was pregnant, and eventually his child turned positive. So for me, that was a big blow. And at that point of time, some of the scientific prediction was that 1 out of 10 Indians would be infected by year 2000. And so I needed to do something. Thankfully, we never went to a 10% prevalence, but even today when I meet young people who live in India, who live in very vulnerable situations, it can be on the street, it can be people who are injecting drugs, or people who are having sex with multiple partners, when I speak to them, I always am reminded of the first day when I saw the result of my friend. So that's what brought me into the AIDS response. Finally, sir, in Israel, the tendency regarding HIV prevention is more and more into PrEP, טיפול מונע, מה שנקרא. Would you say that this is the future? PrEP certainly has a number of advantages, because I do believe that no one solution can provide all the answers. We need to look at a number of options that young people have. Condoms certainly are extremely effective. Using PrEP is certainly, particularly for certain community groups, it is probably the most effective solution that we have. And we have seen that it saves lives and it is very effective. I certainly believe that it is part of the solution, and it should be certainly available to young people.
Mr. Kakatil, it was an honor talking to you. Thank you for being with us. Thank you very much, and thanks to Israel for all the work that you're doing in promoting technologies. And I believe that if we can bring technologies and communities together, we will certainly be able to make the world a better place. Thank you again. עד לפני שנים ספורות בכלל לא שמענו על יום הרווקים הסיני, אני מודה גם אני לא. אבל עכשיו כל ילד בעולם מכיר את זה. זה קורה כל שנה ב-11 בנובמבר, וזה הפך ליום הגדול ביותר של הקניות באינטרנט בעולם. היקפי המחירות של האתרים מבית קבוצת אליבאבא התפתחו בקצב עצום. הנה יש לי את הנתונים, שנה שעברה 25 מיליארד דולר, השנה 30 מיליארד דולר. ואתה יודע, דן, זה לא רק סיפור של טירוף הצרכנות שהשתלט עלינו בחסות ידידיך האמריקאים, זה היום יותר ויותר עדות להשפעה של סין על העולם, על התרבות שלנו, על החיים שלנו. ב-1990, הסינים היוו את רוב העניים בעולם. היום הם מהווים את רוב מעמד הביניים בעולם. מדהים. הנה נתון נפלא. 800 מיליון סינים יצאו מעוני מאז 1990. תוחלת החיים עלתה, ילדים מרוויחים יותר מההורים שלהם. זה מתכון לאופטימיות. אגב, אם מותר לתת קרדיט לערוץ תקשורת מתחרה שלנו, הניו יורק טיימס, עכשיו, בימים אלה ממש, יוצא בסדרת כתבות ענקית. אנחנו לא יותר טובים מהם? בוודאי שכן. אוקיי. אז הם יוצאים סדרת כתבות ענקית על סין, שמראים כל מיני מאפיינים. ובין היתר את הצמיחה הענקית הזו, שזו עוד דוגמה אליה. אז בואו נראה את נציג חברת טימול, שזו אחת החברות האלה שפועלות במסגרת חברת אליבאבא, שמספר איך בעצם סין הרבה יותר כבר, אתה יודע, מתקדמת מהמדינות המערביות. הנה. 英国人他需要用4个月的时间完成这样的订单，而美国可能需要用20天才能运送11个包裹。这其实显示了我们的中国的这种消费的这种活力，包括我们这个商业的力量，我们这种物流的这种基础设施已经达到了一个新的高度。 מה שתמיד מעניין אותי ביחס לזה, האם הפתיחה הכלכלית האדירה הזאת גם תביא לשינוי פוליטי בסין, אתה יודע, כי זה לא שני דברים תמיד שהולכים ביחד. אולי הפוך. אולי ההנדסה החברתית הסינית היא המתכון עכשיו להצלחה ולהשתלטות לצד השני. אני גם מסופק, אבל מאוד קשה להתווכח עם זה, עם מה שקורה בסין והעוצמה שיוצאת משם. אגב, מעניין הגיאופוליטי, ארצות הברית עכשיו היא במלחמת סחר ענקית עם סין. גם הנסיגה שלה מה-TPP, מהסכם הסחר הגדול שאובמה ניסה להרים. הסחר העולמי? כן. ירד, ויהיה מאוד מעניין לראות. מקווה שמלחמת הסחר לא תתפתח למלחמה מסוג אחר. יהיה מעניין. לסיום, במיוחד בשבילך דן, אני רוצה להראות קטע באמת נוגע ללב שכבש את הרשת. מה קורה לילדים מאפריקה שרואים בפעם הראשונה שלג? תראה את זה. טוב, הילדים האלה הם אח ואחות בני פחות מ8, פליטים מאריתריאה שדיברנו עליה קודם, שהגיעו עם משפחתם לקנדה, ובפעם הראשונה בחייהם חווים שלג יורד. הם היו במחנה פליטים, איזושהי גברת מטורונטו עירכה אותם אצלה בבית, וצילמה את, את המחזה הזה, רוקדים ו... צוחקים, והסרטון זכה למיליוני צפיות ברשת וגם לשיתופים. אחד המשתפים הוא לא אחר מאשר ראש ממשלת קנדה, ג'סטין טרודו, שהוא גם במקרה ראש הממשלה, כן? והוא צייץ כך. מדהים, הוא כותב, עכשיו תשכנעי אותם שגם לגרוף שלג זה כיף, שזה כל קנדי ואמריקאי יודע מה זה הסיפור הזה של לגרוף את השלג סביב המכונית בחורף. כן. נחמד. סרטון נפלא, דיברנו על תהליכים, דיברנו על נתונים, בסוף יש כל הדברים, פנים אנושיות. אתה אנליסט. כן, אז הנה גם הפנים האנושיות, מחמם את הלב. דן רותם, מומחה ליחסי ישראל ארצות הברית ולתהליך המדיני במזרח התיכון, אני מאוד מודה לך שהיית איתנו, ואני מקווה שנראה אותך כאן בקרוב באולפן הזה. ועד כאן משחק חוץ, המגזין העולמי של ערוץ הכנסת. תודה לכם בבית שהייתם איתנו, להתראות.